בעוד 200 מטרים. בכיכר, פני ימינה אל החלוץ. כשנוהגים מתל אביב ללוד העתיקה, בדרך למסגד הגדול, הקול שמדבר מאפליקציית ווייז יוצר את הרושם של עיר יהודית חלוצית לגמרי, בלי שמץ היסטוריה ערבית בשמות הרחובות. פני שמאלה אל אליהו גולום. אני שם לב לכך בדרכי לפגוש את רסן מונאייר ומה האל נקיב, שני לודאים ותיקים, ולשמוע על הזווית שלהם למתרחש בעיר. הגעת ליעד. לשמוע מה זה אומר בעצם, להיות ערבי בעיר המעורבת לוד. אנחנו מצלמים ב-15 במאי, יום הנכבה. את רסן אני פוגש ממש ליד בית משפחתו בסמטאות לוד העתיקה. זה הבית שלי. זה הבית שלך. פה אני גדלתי, כן. בצל המסגד הגדול שהקים הסולטן הממלוקי בייברס במאה ה-13, לצד הכנסייה שקיימת כאן בגלגולים שונים כבר 1700 שנה, וגם לא רחוק מבניין העירייה החדש והאמתני של לוד, שנחנך בשנה שעברה. לוד אין בה שוויון, ואין בה דו-קיום. אנחנו הפלסטינים, תושבי הערים המעורבות, אנחנו מקופחים פעמיים. יש לנו קיפוח כלל ארצי כמו שאר הערבים, ויש לנו גם קיפוח מקומי מהרשות המקומית. לאורך כל השנים, מאז קום המדינה, אנחנו עומדים פה באמצע הגטו. הגטו זה מושג שהביאו אותם, איתם היהודים שבאו מאירופה. לכאן ברחו כל האנשים, מכל העיר. הם לא ברחו, הם נאספו לכאן, ואלה שהגיעו ראשונים התחבאו בתוך הכנסייה וסגרו עליה, ושרדו 500 איש מתוך 50 אלף. לאיפה הלכו השאר? הם סילקו אותם, לעבדאללה. יאללה לעבדאללה, זה היה... זה מחנות פליטים עד היום. ברמאללה, באלביר, במחנה פליטים זרקה, בלג'לזון, בעסקר, בבלטה, בשכם. כשהולכים בסמטאות של לוד הערבית, קשה שלא להרגיש שמדובר במציאות מקבילה. בעולם אחר, עם היסטוריה אחרת. ההרגשה הזו רק הולכת ומתחזקת במהלך השעות שאנחנו מבלים יחד. כמה יהודים בלוד אין להם חשמל? לאף אחד. יש 1,000 בתים בלוד בלי חשמל של ערבים. למה? בכפר, בדהרס? בדיוק. אתה אמר, כמעט אמר, בכפר. זה, בלוד, השכונות הערביות הם כפרים בלתי מוכרים. בלי תשתיות. בלי מדרכות, בלי כבישים, בלי מתנסים כמו בני אדם. בלי תאורה, בלי חשמל. למה? איך אתה מצפה מילד שגדל כל החיים שלו תחת צווי ההריסה, יצא נורמלי וירצה לדבר על דו-קיום? איך אני אהיה איתך בדו-קיום כשלך יש הכל ולי אין כלום? כשהסבא שלי, האבא של האימא, יצא מהגטו, הוא הלך לבית שלו, והוא מצא את שלמה בתוך הבית שלו. והסבא שלי היה גובה הארנונה של עיריית לוד. אז היה לו את כל המסמכים של הבית שלו, שזה טאבו וזה הבית שלו, והם הלכו לבתי משפט. ואמרו לו, אדוני, זה נכסי נפקדים, או משהו. אמר לו, אם אני לא נפקד, אתם שמתם אותנו בגטו, זה הבית שלי. אמרו לו, אין מה לעשות, הוא עכשיו דייר מוגן. ואז הסבא שלי נאלץ לשלם עבור הבית שלו בשנת 1950, 9,000 לירות, שזה 9,000 פאונד אנגלי. בשביל ששלמה יצא. והוא השאיר לנו את ספר הארנונה. זה מראה לך שעבד סלאם חאפז אל-עלמי, יש לו בניין, והוא שילם 12, ומתי התשלום הבא היה צריך? 28 לשישי, 48. לוד נפלה ב-12 לשביעי, 48. זאת אומרת, אנשים שילמו ארנונה עד כמעט שבועיים לפני שהעיר נפלה. פה זה המעבר הראשי לבית ספר של הילדים ולקופת חולים. אין מעבר אחר. פה אישה עם עגלה צולמה יותר מפעם אחת כשאני הבאתי לפה אנשים. הם עוברים, וזאת הרכבת הראשית בישראל בין תל אביב ללוד.
פה אנשים צריכים לעבור בשביל ללכת לקופת חולים ובשביל ללכת לבית ספר. וזה באמצע המדינה. ואתה שואל את עצמך, מי שגדל בתנאים כאלה, הוא לא יהיה כועס, לא יהיה עצבני, לא יהיה מורמר? אתה תגיד לי. מנהריה לאשקלון, מתל אביב לירושלים, עשרות מסילות ומפגשי רכבת מסכני חיים ומרעישים מבטרים את העיר הזו, שבה המרחב הפיזי קטוע, מוכה ומופרד, ממש כמו הזיכרון. אנחנו הולכים לפגוש את מאיה אל-נקיב, פעילה פוליטית, בת למשפחה לודאית ותיקה וחברת מועצת העיר לשעבר. תראי, אנחנו היום מציינים את יום הענק בחברה הערבית הפלסטינית בישראל, וזה נורא מעניין אותי להבין דרך עיניים פלסטיניות. האם בסיפור הפלסטיני, בסיפור של לוד, מדינת ישראל מתישהו באמת קיבלה את התושבים הערבים שהיא לא הצליחה לגרש או שנשארו כאן? האם באמת הפכתם להיות חלק ממרקם החיים כאן? לא, אף פעם. המדינה עצמה אף פעם לא קיבלה אותנו, וגם ברמה של החיים כאן, אם בלוד היה סוג של חיים משותפים, ההגעה של הגרעין התורני לכאן, הם מביאים אידיאולוגיה מאוד מאוד קיצונית, ברמה של כמעט כהניסטית. האווירה בכלל במדינה, זה שסמוטריץ' אומר את זה בצורה מאוד ברורה, מעל דוכן הכנסת, אתם פה בטעות, כי בן גוריון לא גמר את העבודה ולא זרק אתכם ב-48. וזה שוב, אני אומרת, אני עושה את ההקשר הזה ביום הנכבה, שוב לשואה. זאת אומרת, בכל מקום בעולם היה, מישהו היה מעז להגיד את זה בהקשר היהודי, העולם היה מתהפך. אנשים היו נכנסים לכלא בגלל משפט כזה. ביום שישי ראש העיר כתב פוסט מאוד גזעני על ההפגנה שהייתה, שהיא עם דגלים. ובסוף אמר, אם לא מוצא חן בעיניהם את הגן עדן שהם חיים בו, שילכו לעזה. לתושבים שלו, הוא אומר את זה. בתור מישהי שההורים שלה גרו במחנות פליטים בילדותם, מאוד קשה לי, כאילו אחרי עדיין 70 שנה פלוס, עכשיו אומרים לי, אני תלכי לי גם את למחנות פליטים. זה מבחינתי בדיוק, בדיוק אותה תחושה, כמו שאני עכשיו מולי מישהו שבן של ניצול שואה, ואני אומרת לו, תחזור לאושוויץ, אותה תחושה. ואני רואה אנשים שהם אטומים, הם לא מבינים את התחושה הזאת. אני קשה לי לקבל שמישהו יש לו זכויות כאן יותר ממני, הוא שווה יותר ממני, רק בגלל המוצא האתני שלו, בגלל הדת שלו, בגלל הלאום שלו. זה לא מקובל, זה לא יכול להיות. לא יכול להימשך ככה. אני כיהודי שחי במדינה הזאת, אותי זה, אני לא יודע איך להתמודד עם זה. אני לא יודע איך להתמודד עם זה שכאילו המדינה שלי מצפה ממני להיות רביבו. וכל הזמן להסתכל על הערבי כאילו שאני עוד רגע מסלק אותו, אבל מה פתאום שאני אסלק בן אדם מהאדמה שלו, שאנחנו דיברנו עם מרסן ואנחנו מדברים איתך משפחות שחיות מאות שנים. אפשר לפתוח דף חדש. זה לא אומר שאנחנו צריכים למחוק את הזיכרון שלנו, לא אומר שאנחנו נפסיק לדרוש את הזכויות שלנו כאן, וגם את ההכרה הזאת בנכבה. כי אחרת אני מרגישה שאני כאילו פוגעת בזיכרון של אמא שלי, במה שהיא עברה. אמא שלי הייתה בת 8, והיא מספרת איך שרכזו אותם בשוק של לוד. נשארו יום שלהם שם ואמרו להם, יאללה, אללה עבדאללה. והיו צריכים כולם לצאת בשיירות עם ידיים מורמות למעלה. היא בת 8 אומרת, אני התעייפתי, לא יכולתי להרים את הידיים ולהמשיך להרים אותם, אז הורדתי אותם. ואז הגיע איזה פלמחניק וכיוון את הרובה לראש שלי. ואז היא מספרת שאימא שלה חיבקה אותה והתחילה להגיד לו, בבי, יא חוואג'ה, בבי. וככה היא בעצם ניצלה, הוא לא ירה בה. הלכו ברגל לאזור של נעלין, שעכשיו חבל מודיעין נקרא. נשארו שם. בדרך היא ראתה כמובן גופות, ראתה
תינוקות שהיו בחיים שננטשו, והם חיו 5 שנים בתוך מחנה פליטים, בתוך אוהל, מחסור באוכל, המון. היא סיפרה כמה פעמים שהייתה מחפשת אוכל בתוך הזבל, ובאמת הרבה דברים, סימפטומים שאני שומעת, ילדים של ניצולי שואה שמדברים על זה, הרבה דברים שאתה מבין שההורים שלך עברו טלטלה כילדים קטנים. הם לא אנשים רגילים. ההבנה שלך, מה את חושבת שמדינת ישראל מתכוונת בקשר לערבים שחיים פה? מה היא רוצה? מה היא אומרת לך בעצם? מה שאמר סמוטריץ', זה העניין, שזה כל הזמן המנהיגים במדינה הזאת פחות או יותר הלכו על החבל הזה, בצורה עמומה, בצורה לא ברורה. הוא הילד החוצפן, שאמר את זה בצורה מאוד ברורה. סמוטריץ' הוא כאילו פתח את הבקבוק ונתן לשד החוץ, אבל זה יש פה מערכת עצומה של חוקים, של מוסדות, של מנגנונים, של תדעת, משטרה וצבא וארגונים כאלה וכאלה וכאלה שהם עובדים, זה נראה שיש להם כיוון. בלוד אנחנו מרגישים את זה ביום יום, שאתה הופך למטרה של פקחי העירייה, שוטר עירוני, גם הגרעין התורני, זאת אומרת, לסגור את הטריטוריה שאתה יכול לנשום בה. בתקווה אולי תתייאש ותגיד, טוב, אני אורז וטס לחול ולא חוזר לי כאן. זה ברור שזו התקווה. כשאנחנו יוצאים מביתה של מהה, ערב אביבי יפהיפה כבר יורד. הרשמים מהיום הזה יישארו איתי. בייחוד אני מרגיש השימוש של מהה במילה התקווה שצבט לי את הלב חזק. מכל הפרשנויות והמשמעויות של המילה התקווה, הטעונה כל כך אצלנו, הדרך שבה מהה אמרה אותה, התקווה של המדינה שהערבים פשוט יתיישו וילכו, היא אולי הרדיקלית והפוצעת ביותר.